כוח אלוהי וישוע, מתי? 19.25, 26 פסוקים מהתנ"ך. כשתלמידיו שמעו זאת, הם נדהמו מאוד ואמרו, מי אם כן יכול להינצל? אך ישוע ראה אותם, ואמר להם, עם בני אדם זה בלתי אפשרי, אבל עם אלוהים הכל אפשרי. מתי את 25 26? בפסוקים אלה תלמידיו של ישוע נדהמים מאוד כשהם שומעים את תורתו על הקושי של אדם עשיר להיכנס למלכות השמיים. הם תוהים איך מישהו יכול להינצל אם אפילו העשירים מתמודדים עם אתגרים כאלה. ישוע מגיב בכך שהוא מביט בהם ומסביר שעבור בני האדם, דברים מסוימים הם בלתי אפשריים, אך עם כוחו של אלוהים, כל הדברים הופכים לאפשריים. זה מדגיש את הניגוד החריף בין המגבלות האנושיות לבין הפוטנציאל חסר הגבולות של התערבות אלוהית. שאלוהים יברך אותך. תודה על זמנך. אנא עשו לייק, הרשמו ושתפו.